התוכנית הזאת מחייבת אותך לצאת, לפגוש עוד חברים פצועים כמוך, להסתובב כאן בין האוהלים עם קביים. שאתה לא לבד. וגם תוך כדי אנחנו מספרים על החוויה שחווינו בכל מיני צורות. זה נותן את התחושה שאתה יכול. פלטפורמה כזאת של רגע לבוא ולשתף ולפתוח גם באנשים, אני חושב שזה הפקטור המשמעותי שיש פה בתוכנית. תוכנית מדהימה שאין דברים כמוה. יש להם רצון לבוא ולהוביל כאן משהו אחר בחברה, משהו שחסר, ולבוא ולקחת את כל הגוונים של החברה ולראות איפה כל אחד יכול להכיר אחד את השני. תוך מקום של להצמיח באמת את דור הניצחון מהמקום באמת הקשה שהם היו בו, לקחת אותם ולהוביל את השינוי. אנחנו רוצים לגדל מובילי שינוי, מנהיגים בחברה הישראלית. אנחנו מאמינים בדור הזה, באמת בדור הניצחון. והסיבה שהם פה איתנו זה כדי שהם יצאו מתודעה של משבר לתודעה של שליחות. אתה חושב מה אני יכול עכשיו לעשות עם מה שאני, עם הכוחות שיש לי.